כן, אז מה קוראים? כאן איתן בסרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לעשות מדריך איך להכין באנר גיימינג מקצועי בפוטושופ. ביקשו ממני לעשות את זה, אז הנה אני עושה. פשוט אתם נכנסים לפוטושופ ככה, ויש לכם פרופיל, אתם לוחצים, עושים כאן ב-2560 על 1440, ואז אתם פשוט לוחצים Enter, זה יפתח לכם את הדף הזה, נגיע לזה, ואז אתם פשוט באים לפה, לגוגל, אתם כותבים באנר, הנה, באנר טמפלייט, יש לכם את זה ואת זה, אתם יכולים לקחת מה שאתם רוצים. בואו ניקח את זה, פשוט תשים קופי. אם אתם לוקחים את זה, אז צריכים לשמור את זה בשם, זה PNG, ועכשיו פה אני אעשה פשוט קונטרול V וקונטרול T בשביל להגדיל, ואז אני מגדיל את זה לפה עד לפה ככה וככה. עכשיו מה שאני פשוט אעשה זה אני אלך לפה ואני אעשה רגע, הנה, אתם פשוט הולכים לפה ומסמנים את כל הלבנים האלו, הנה מפה ככה, ואז אתם באים עושים פה ככה, ואז לא עושים ככה, הנה, ואז אתם יכולים לסמן בזה משהו, אתם יכולים אפילו ככה, ואז לעשות פשוט נגיד רגע, אתם יכולים אפילו לעשות ככה, ואז פשוט את זה לצבוע בצבע נגיד כחול, אנחנו נשתמש בכחול, ראיתם? עכשיו זה צבע את זה, ויש גם טמפלייטים, יש לי גם טמפלייט משלי, אבל אנחנו לא נשתמש בו. אז זה המידות של הטלפון, זה כל זה של המחשב, ומפה עד לפה זה המידה של הטלוויזיה כמובן. אז אחר כך, אחרי שעשיתם את זה, אתם עולים לפה בגוגל, כותבים גיימינג wallpapers, יש אתרים של אלו, אז אני פשוט אני אעשה אתרים, אני אלך לקחת איזה משהו יפה, ממש יפה, ובוא ניקח את זה, באים, עושים קופי אימג', קונטרול V ואז קונטרול T, ואז אתם יכולים להציץ את זה. הנה, אנחנו נעשה את זה ככה, ואז פשוט לוחצים Enter, ואת זה מאחורי זה. לא, סליחה, היום אמורים לעשות פה ככה, ואז פה נעשה delete, והנה, אתם קונטרול E, ואז אתם פשוט שמים את זה בגודל שאתם רוצים, ואיפה שאתם רוצים. אני אעשה את זה ככה. עכשיו אני אקח עכשיו עוד תמונה, בוא ניקח את זאתי, אבל אתם צריכים לחכות שאתם רואים יש פה זה ניתן כאילו, אתם צריכים לחכות, נחכה, קופי אימג' ונעשה פה קונטרול V, קונטרול V, עכשיו פה נקטין, אם אתם רוצים להקטין בלי שתאבד את הפיקסלים, פשוט תעשו קונטרול T ואז שיפט ארוך, שיפט, ואז כאילו אם אתם רואים זה לא מאבד את הפיקסלים, ואז אני פשוט אסובב את התמונה, הנה, ככה, פקטין, ונעשה פשוט Enter. עכשיו זה לא משתלב ביחד, אז בואו נחתוך את זה, ובואו נגדיל טיפה, עוד טיפה. עכשיו ה-hardness על 0,
ככה. אפשר ממש יפה. כן, ככה, ועכשיו אפשר לעשות קונטרול ארוך, ואז פה אתם לוחצים על אחד ואז על השני, קונטרול, ואז קונטרול E, שזה משלב את הלייר, ואז אתם עושים קונטרול B, וזה פותח לכם את החלון הזה, ואז אתם יכולים לשנות את זה, זה כאילו גוונים של זה, נגיד בוא נעשה צבע ירוק, אנחנו נעשה, אז הנה, הנה ככה, זה המיגור של צבע ירוק, מהמינוס, מהפלוס ומהמינוס, הנה ככה, ואם אתם מוחקים משהו זה ימחק לכם את כל הלייר. אז אחרי שעשינו את זה אתם באים לפה לטקסט, כותבים את השם שלכם, אני אכתוב your name, your name. ועכשיו נסמן הכל ונבחר פונט. פונט לסוג הכתיבה, יש לי פונט יפה, אני אשים קישור לפונט בתיאור, זה אתר של פונטים, אבל זה לא כל כך יפה צבע, אז יש לי פה מלא ליירס, פה יש פג של ליירים, נגיד אנחנו ניקח, בוא נראה, יש פה הרבה, בגלל שהוא גם הרבה יפים. אז אנחנו ניתן אחד, זה יפה, אז בואו נשאיר אותו. אתם רואים כשאני מזיז אותו, הוא משתנה לי הצבע טיפה, אז מה שאתם צריכים בואו נעשה פשוט, בואו נקטין את האחורה, ואז מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט שוב ללחוץ על זה, אז עכשיו נגיד אתם עכשיו רוצים עוד טיפה אפקטים, אתם לוחצים פעמיים על זה, אנחנו נשים עוד דרופ שדאו, הנה ככה, יש צבעים לזה, אפשר גם צבע לבן, לא כך יפה, קצת לא צבע כחול טוב, אני הכי אוהב צבע שחור יותר יפה. עכשיו שמים ככה, ועכשיו אתם פשוט יכולים לבוא שטח כאן, open, ויש לי פה פקים. אני אפתח את הפק של רמזי, כי יש לי אותו אבל הוא עולה כסף, הפק של רמזי, אז בקיצור אתם פותחים פק, או אתם פותחים באינטרנט ולוקחים אפקטים. אני נלך פה לטקסטורות, ואני אקח איזושהי טקסטורה יפה ושאני חושב שהיא מתאימה. הנה זאתי מתאימה, אז פשוט אני הולך לעשות ככה, פשוט עליה וגורר אותה לפה, ואז עושה פה על המינוס, ואז עושה קונטרול E ומשייך את זה על כל המסך ככה, אנטר, ואז פה על אוברליי, ואז את זה אנחנו רואים מתחת לשם, ואז סכנו זה יוצר טקסטורה, מין טקסטורה מגניבה, רואים כל פשוט של הכל מסך ככה, קונטרול E סבבה. ועכשיו בואו נעשה עוד אפקטים, בואו ניקח לייטס, זה עוד סבבים, תבינו מה עושים אותם. הנה אפשר לשים אש, זה ממש יפה, אני ממש אוהב את זה. הנה, אוי לא, שמתי אש, ניקח את האש, הנה שמנו את האש, עכשיו אפשר לשים ככה, אפשר אפילו ככה, ואז אחר כך לעשות קופי, ככה לגרור פשוט פה, עכשיו קונטרול T,
להעביר לפה, Enter. במקום של לגרום אפשר לעשות גם Ctrl J, פשוט אני אוהב לעשות את זה ככה, יותר נוח לי, אפשר ככה פשוט לעשות, הנה אתם רואים, ככה, עכשיו אפשר פשוט להגיד ככה, אז זה לא יעבוד, אפשר פשוט עכשיו לעשות Ctrl ואז Ctrl E, לא, כי יכול להיות מה שכן, אגב, סתכלו, אפשר פה, ואז אחר כך להחליף את נורמל לסקרין. ראיתם? ואז אפשר ממש הרבה לשחק עם זה. פה אפשר לשחק פשוט עם לחצים. אפשר לבדוק אותם. רואים, טוב, חסרתי את זה שם. פשוט תשאיר את הסקרין, ועכשיו זה ממש נראה יפה. עכשיו נוסיף עוד דברים. נגיד אפשר להוסיף כאלו נגיד ממש הרבה דברים אפשר לעשות עם פקים זה לא סתם, אפשר להגיד להוסיף כזה כמו שעשיתי באיזה לייב אחד, אבל באמת זה חשוב אפקטים, הנה זה גם טוב, זה גם ממש טוב, אני אוהב את זה. ככה לסובב, הנה ככה, ממש יפה, והנה עכשיו אפשר לעשות שוב Ctrl J איך שאמרתי לכם, ואז Ctrl T ולהעביר את זה לצד השני. איך שאתם רוצים חברים, אתם יכולים לשחק עם זה ממש, אבל לשחק עם זה אפשר אפילו לשים את זה מאחורי האש. אז כן חברים, עד כאן היה הסרטון, מקווה שעזרתי לכם, ביקשו ממני הרבה את זה, כל הקישור שאמרתי לדפונט, בשביל זה הם יהיו בתיאור, אז לכו תבדקו אותם, ונתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי. Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.